שלום לכם, אני שלמה בן זקן מרימקס חזון. אנחנו באולפן החדש שלנו, במשרד החדש, במרכז הטניס בירושלים. אנחנו פה עם הכוכבית, נאוה איצקוביץ'. מאיפה באת עכשיו? באתי מנתניה. האמת שהייתי היה לפני לך זה משהו בדרך. כן, הייתי במודיעין. יפה. נסעתי דבר ראשון, איזה רימקס במודיעין? רימקס יוניק. יוניק. רונית, הזכיינית. רונית. כן. באתי להם להעביר להם הדרכה על החשיבות להיות פעיל ברשתות החברתיות. האמת שהייתה הדרכה ממש, היה אנרגיות טובות, והאמת שרוב המתווכים שם יחסית מבוגרים, לא כל כך חבר'ה צעירים, והם הבינו את החשיבות של זה, ושאלו שאלות שקשורות בעניין. היה באמת הדרכה עם אנרגיות טובות, ואני יודעת שעם הרבה מאוד ידע, הם יצאו עם הרבה מאוד כלים, וזה זכות, כי חלק מהתפקיד שלנו זה גם לתת, לא רק, אתה יודע, אנחנו כל הזמן במין, אני מאמינה בזה מאוד, אז היה זכות גדולה, וחוץ מזה שאני ממש שמחה להיות כאן בפודקאסט איתך. כן, מתי דיברנו על זה לעשות פודקאסט? איפה היינו? היינו באתגר, ב-30K. 30K. ושם אמרתי, שתינו עם כל כך הרבה אנרגיה, ועם, אתה יודע, תפיסה חיובית, אמרתי, אנחנו חייבים לעשות יחד פרק, אין לי ספק שזה יהיה פרק מעניין, אז תישארו עד הסוף. אוקיי, אז יש משהו בנאווה שזה שונה מהרבה מתווכות, מתווכים. קודם כל, את צעירה, נכון? כן. תספרי קצת על עצמך, כמה זמן את בנדל"ן, כמה זמן ברימקס, מה עשית לפני? אז אני נאוה איצקוביץ', בת 24, אמא חד-הורית לשתי ילדים חמודים, עדינה ושמואל. אני קרוב לשנתיים ברשת, נכנסתי לעולם התיווך, באמת ברימקס, ואני חושבת שרימקס זה המקום הטוב ביותר להיות בו. ולפני זה הייתי עצמאית בתחום השיווק. אתה יודע, כל העיצוב מדיה, והיום זה מאוד מאוד עוזר לי בעסק. אני עושה את כל הפוסטים של הדירות למחירה, וזה באמת ככה מקדם את הדירות שאני משווקת. תני לי איזה דוגמה. למשל, יש איזה נכס עכשיו שאת משהו חדשה, נכס חדש בשוק, מה את עושה? מבחינה שיווקית? שיווקית. אז אנחנו מה הדבר הראשון שאת עושה? ברגע שגייסת את הנכס בבלעדיות, מה את עושה? הדבר הראשון שאני עושה זה אני פותחת קבוצת וואטסאפ עם המוכרים. יפה. זה ה-must. הדבר השני, שולחת הודעה בקבוצה של המשרד, יש לנו קרוב ל-20 סוכנים. דבר ראשון שידעו שיש את הנכס, שיוכלו להביא לקוחות, לייצר שיתופי פעולה. אוקיי. הדבר השלישי זה, אני מיד מפרסמת בכל הקבוצות שת"פ, גם של מתווכים חיצוניים מחוץ לרימקס, יש בנתניה הרבה מאוד, יש לנו 5 קבוצות של שיתוף פעולה בוואטסאפ, אני מפרסמת את זה כולם. כמה מתווכים יש בנתניה עכשיו? בפועל אומרים שבאזור 1,000, פעילים סביב ה-250 אולי, אתה יודע, אבל יש ברמות מסוימות, יש כאלה שעובדים על זה על הדרך, לא כולם, זה העבודה שלהם מהבוקר עד הלילה. אז רציניים כמה יש? שעובדים באמת. נראה לי שאם נגיע ל-100 זה... וואו, אוקיי, בסדר. כאילו שעובדים, אני מתכוונת עובדים שזה העבודה שלהם מהבוקר עד הלילה ועובדים קשה. זה די דומה לירושלים, אוקיי. באמת? אני חושב, לא כולם אני עובד איתם, אני כן שולח נכסים לכולם, אבל יש מתווכים שאני יודע, הם המקצוענים, הם עובדים כמו שצריך, וחשוב שיש לי נכס בבלעדיות, אני רוצה שהצד השני יהיה רציני, שלא יהיה פשלות, יהיה בלגנים, זה מאוד חשוב לי. נכון, כן. זה משהו שמאוד אוקיי, חשוב. אז בואו נדבר על מדיה חברתית, מתי את נכנסת לזה, גייסת את הנכס, כבר שיתפת את זה עם כל המתווכים באזור, הלאה. אחרי ששיתפתי את זה, אני מתאמת בעצם צילום עם צלם מקצועי שמגיע עם רחפן ועושה לנו ככה סרטון יפה, סרטון מאוד חשוב גם בשביל לקדם אותו ברשתות החברתיות, בכל הפלטפורמות, גם ביוטיוב, באינסטגרם, בטיק טוק, בכל מקום, בפייסבוק, פייסבוק, אני בכל מקום מעלה את זה, כדי בעצם להגדיל חשיפה. והמוכרים מאוד אוהבים לראות שהנכס שלהם מגיע לכמה אלפי צפיות, זה עושה להם כזה טוב על הלב, אז אני עושה את זה. ואחרי זה אנחנו בעצם מעלים את התמונות והסרטונים לכל האתרים, אם זה האתר של רימקס, שצריך לדבר עליו, שיש את אתר רימקס גלובל, הרבה אנשים לא יודעים. האתר של רימקס גלובל, אין עוד אתר כזה, שמתורגם לכל כך הרבה שפות, ונמצא בכל כך הרבה מדינות, כאילו, אתה יודע, יד 2 זה טוב, מדלן זה טוב, אבל זה לא בינלאומי. הרבה לקוחות פונים אלינו משם, ולכן כשמישהו מרימקס משווק את הנכס של אחד המוכרים, יש לו יתרון משמעותי. אז אני מאוד מאוד שמחה על הזכות הזאת. אנחנו מפרסמים את זה בכל האתרים, ואז מתחילים לעבוד בשטח. כן. ללכת ברגל, לעשות פליירים, לעשות אורטודור, לעשות דוכן נדל"ן, עד שמגיעה העסקה. אוקיי, אז
יש לך מה שנקרא MAP, כזה Master Action Plan, שאת יודעת מה זה, כל הפעולות שיווקיות שאת עושה, כמה בערך פעולות יש לך? אני חושבת שאנחנו עוברים את ה-20 פעולות בקלה. כן. וואלה, אוקיי. יש הרבה מאוד פעולות שצריך לעשות. אוקיי. מה שמאוד מסקרן אותי זה, קודם כל, אני לא זה טוב בזה של על המקום, טיק טוק, כל זה דברים כאלו. אולי זה משהו מבדיל אותך, אני חושב. קודם כל, גם האנרגיה שלו, זה מטורף. אז, מה הכלים? מה את עושה? כאילו, כמה רעיונות, מה עשית באחרונה? בשבועיים האחרונים? בשביל לקדם את העסק. כמה סרטונים שעשית בטיקטוק, משהו כזה, כן. אני מאוד מאוד פעילה ברשתות החברתיות. כן. והאמת היא שאני חושבת שכל בעל עסק, לאו דווקא מתווך, חייב להיות פעיל ברשתות החברתיות. היום העולם הולך לשם, החברות הכי גדולות נמצאות שם, אפל, נייק, קוקה קולה, כולם נמצאים ומשקיעים כסף בפרסום ברשתות החברתיות. מה שכיף, שלא חייבים להשקיע כסף. זאת אומרת, זה נמצא לנו בכף יד, ואנחנו פשוט צריכים לדעת להשתמש בזה. זה לא מצריך מאיתנו, אתה יודע, להזמין שלטי חוצות בכמה עשרות אלפי שקלים, או לעשות פרסום בעיתון בכמה מאות אלפי שקלים. יש את זה לכל אחד, כל אחד שיש לו טלפון חכם, יכול לפתוח את כל באמת עמודים. כשאני נכנסתי לתחום, היה לי מאוד ברור שצריך להיות פעיל שם. כאילו, אולי בגלל שהגעתי מהעולם של עיצוב מדיה, אז למדתי, אז הבנתי כמה זה חשוב. ובאמת התחלתי ככה לעלות סרטונים, בהכי ספונטני. דרך אגב, זה מה שאנשים מאוד מאוד אוהבים. ופתאום התחלתי לראות תגובות. אנשים פונים אליי, אומרים לי שהם מזהים אותי משם. אני מקבלת הפניות ממתווכים, אני מגיעה לאירועים של רימקס, הרבה אנשים פונים אליי שהם מזהים אותי, גם מחוץ לרימקס, אירועי נדל"ן, לצורך העניין הייתי עכשיו במבחן המתווכים, מגיעים הרבה מתחום הנדל"ן בשביל לגייס סוכנים, אני הגעתי... אני לא זכיינית. אני לא זכיינית והלכתי. נכון, כי אני מאוד מאמינה בזה שצריך לייצר קשרים עם האנשים בתחום שלנו ועם קולגות ולדעת לפרגן להם, וזה מייצר טוב לכולם, win-win situation. הכל קשרים. אז הלכתי והיה ממש באמת חשוב, וגם שם זה יוצר לך חשיפה, אנשים הגיעו אליי גם מחברות אחרות, אמרו לי, אני מכיר אותך, נכון? דרך אגב, גם עכשיו שנכנסתי בדלת, מי שיושבת שם אמרה לי, איך אני מכירה אותך? ואני כזה, אולי דרך הפייסבוק, היא אמרה לי, כן, כן, דרך הפייסבוק. זה אומר, זה יוצר לנו בעצם מודעות. עכשיו, למה אנחנו צריכים אותה? לא סתם בשביל שאנשים יכירו את נאווה, זה לא מה שמעניין. אני בסוף עובדת בשביל הלקוחות שלי. כשאנשים מכירים אותי ואני מעלה את הנכס שלהם, או שיש לקוח שמחפש עכשיו דירה, ואני מעלה שאני מחפשת לו דירה, הוא מקבל שירות יותר טוב, כי יש הרבה יותר פניות, הרבה יותר חשיפה, ומביא לו תוצאות טובות. ומה שעשיתי עכשיו, באמת, מה שאמרת, זה החלטתי שאני אתחיל להעביר הדרכות, כי אני רואה כמה, כל כך הרבה סוכני נדל"ן, אני מדברת, לא מבינים כמה זה חשוב שהם יהיו נוכחים ברשתות החברתיות. אנשים רוצים בסוף, בעיקר בתיווך, שאנחנו המוצר, זה השירות שלך, זה הערכים שלך, אנשים רוצים להכיר אותך, להרגיש שהם סומכים עליך, וכשהם רואים אותך, מדבר למצלמה, אומר מה אתה חושב, עובד כל היום, אתה מעלה סטורי שקמת בבוקר והגעת למשרד ב8, אתה מעלה סטורי שאתה בדרך לפגישה, אתה מעלה סטורי מתוך שיח עם מישהו במשרד, זה מאוד מאוד חשוב, כי זה יוצר לך תדמית שהיא גם באמת נכונה, כי אתה באמת עובד, אתה פשוט צריך ללמוד להראות את זה, לצלם ולעלות. כמה שזה נשמע קצת מפחיד, צריך פשוט לעשות את זה, וזה מביא תוצאות, וזה ממש שווה. אוקיי, אני רוצה קצת לחזור אחורה. קודם כל, בוא נדבר על אני יודע שאת חד-הורית עכשיו, ועם ילדים, איך את מתמודדת עם זה? גם החיים הזה, וגם מה נותן לך את הפוש? את האנרגיה. את האנרגיה, ולהצליח. אני יודע שיש לך... כן. דבר ראשון, אני חושבת שזה באמת מאתגר, אני חייבת להגיד. כן. זה באמת לא פשוט. אני בת 24. לא שאלתי. אני אומרת. אני בת 24, התחתנתי ממש צעירה, התחתנתי בת 17, ילדתי בגיל 19 ו-20, בגיל 21 נפרדתי, ככה שאני כבר תכף 3 שנים, מגדלת הילדים לבד, וזה באמת מאתגר, בטח כעצמאית. מצד שני, אני כל הזמן אומרת לכל מי שאומר לי מה, להיות עצמאית, כאמא חד-הורית, אני אומרת, אבל בנדל"ן, אם אתה באמת עובד ואתה נותן עבודה ואתה מצליח, הסיכוי שלי לפרנס אותם יותר בכבוד ולהצליח לדאוג להם למה שהם צריכים, גבוה יותר. כן. כי אני מפרנסת לבד, אז אני לא באמת יכולה לבחור באופציה קטנה יותר, כי... אין לך אופציה אחרת. בדיוק, אלא להצליח, בדיוק. או הכל או כלום. נכון, ובנדל"ן אני מרגישה שזה המקום, כי נדל"ן אין לנו תקרת זכוכית. נכון.
זה כאילו, מצד אחד זה מפחיד, כי יכול להיות חודשים של 0, מצד שני, כשמצליחים, אין איזה תקרה. ובסוף, כן, ובסוף כאימא לשתי ילדים, אני רק רוצה לדאוג להם ושיהיה להם, ובאמת הכל בשבילם. ומבחינת הסדר יום שלי, שזה גם משהו שהרבה אנשים שואלים אותי ככה, איך אני עושה את זה, כי זה באמת לא קל, אני פשוט מתכננת את עצמי מאוד. יש להם שגרה לילדים מאוד מאוד ברורה. לצורך העניין אנחנו קמים ב-6 בבוקר, מתארגנים, ב-7 אנחנו יוצאים מהבית, 7:30 הם כבר בגנים, אני מגיעה למשרד ב-8, יוצאת לאסוף אותם ב-3:30, נמצאת איתם, מגיעה איתם הביתה, מרדימה אותם, הם עדיין ילדים קטנים, אז הם הולכים לישון ב-6, ואחרי זה שוב פעם יוצאת לפגישות, מביאה בייביסיטר אחרי שהם כבר ישנים, ויוצאת לפגישות, וזה באמת ההבנה הזאת שכאילו אין מקום להתפנק. אין מקום להתפנק. את צריכה לעשות את מה שאת צריכה, ואת צריכה לעבוד, ואת צריכה גם לטפל לבית, וגם... ואיך אני שומרת על האנרגיה, אני חושבת שאחד הדברים שלמדתי לעשות, זה להפריד. אתה יודע, הרבה פעמים אנשים כזה, לא יודעת, נפל להם העסקה, או שיש להם משהו בחיים האישיים, ואז הם נכנסים למין דאון כזה כללי. וצריך ללמוד בחיים, לא לתת למשהו אחד להשפיע על כל שאר הדברים הכן טובים שיש לנו. ללמוד לשים את זה במגירות. יש בעיה אחת, אוקיי, נטפל למה שצריך ונשים אותה בצד, ולהתרכז כל הזמן במה שכן אפשר לעשות טוב, ומה תכלס, ולא רק במחשבות אתה יודע, כי החיים... ואני באמת חושבת שלאו דווקא אצלי, באופן כללי, אני הרבה מתעסקת במיינדסט, אני שומעת הרבה פודקאסטים, אני מאוד מתחברת לעולם הזה, כי מהניסיון הקצר שלי, אבל מלא בטלטלות, אני יכולה להגיד שבסוף, אני חושבת שהכל בבחירה שלנו. מה הכוונה? אנחנו לא יכולים לבחור מה יקרה, כי יש דברים שלא בידיים שלנו, אבל איך לקחת את הדברים? זה בבחירה. אם להחליט עכשיו לחייך או להיות עצוב, זה אני מחליטה, אף אחד לא יכול להחליט לי. נכון שלפעמים זה יכול להיות יותר קשה, אבל זה חד משמעית בידיים שלנו. אגב, אם אנחנו ניקח את זה לתחום שלנו, נפל עסקה, לבחור להיות יום שלם בדאון כי נפלה לי עסקה, או להגיד, אוקיי, הכל טוב, הכל, אני מאמינה גם כזה עשית כל מה שאתה יכול, וזהו, תגיד הכל מלמעלה. כאילו, אל תיכנס יש השתדלות ומעבר לזה... בדיוק, וזה קרה לי כמה פעמים, עסקאות גדולות, אחרי משא ומתן קשה. צריך לא לתת לדברים האלה להשפיע עלינו, כי אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים לפקוט על הכל. אם אנחנו רוצים, אנחנו גם יכולים לבחור לחייך, ואני מאמינה בלחיות טוב, אז פשוט ליהנות מכל מה שיש, מכל הדברים הכי קטנים, בזה שאנחנו בדרך נוסעת בנתניה לעבודה, ואני רואה את הים, הרגע הזה עושה לי טוב כל בוקר. כאילו זה ממש כל הדברים הקטנים, וככה אני בעצם עושה את זה. וגם עובדת ימי שישי, דרך אגב חשוב להגיד שאין מקום את לא עובדת חצי משרה והכסף יבוא, צריך לעבוד קשה. כן. אני חושב, בנוסף מה שאת אומרת, יש איזו אחריות גם לילדים, גם למוכרים אחרים שיש לכם, אוקיי? אם יש משהו נפל, אוקיי? את תהיי בדאון הזה, אוקיי? זה משפיע על כל הדברים האחרים, וזה לא בסדר, אוקיי? צריך לעשות קאט, לתת איזה זמן מסוים להתאבל על האובדן, ולהמשיך הלאה. אחרת, את נכנסת לאיזה בור שאי אפשר לצאת ממנו. אז מישהו אמר כזה, זה לא, רוקי אמר זה, אני תמיד אוהב לצטט את זה, שזה לא חשוב כמה חזק אתה נותן לאגרוף, זה הפוך, זה כמה אתה יכול לקבל ולטיפול ולקום עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. וככל שיש יותר ניסיון, יותר זמן בתחום, אז מה שקורה אוטומטי, זה בגלל שהייתי פה בסרט הזה, אוקיי, אבל זה עובר, אוקיי? זה מה שקורה. אם לא עברת את זה, אוקיי, זה שוק. מה אני עושה? תשמע, זה חלק מהעסק. יש נפילות, יש cost of doing business, ככה זה, וצריך להתקדם. וזה מסר מאוד חשוב. אנחנו רק התחלנו עכשיו את שנת 2025, לועזי. ואשמח לשמוע מה המטרות שלך, מה היעדים לשנה הזאת. וואי, האמת שלי יש מטרות גבוהות מאוד. החלומות שלי גדולים. אני רוצה להגיע רחוק מאוד, אני רוצה... מה זה רחוק? וואו, לדבר איתך במספרים. מספרים, מועדונים. אני רוצה להיות במינימום 1,000,000 הכנסות בשנה. מבחינתי זה המינימום, זה אפילו לא רחוק מבחינתי. אני לא מספיק בקיאה במועדונים. אבל בכללי אני רוצה להיות אשת נדל"ן שמשפיעה בתחום הזה בארץ. זאת אומרת, הוויז'ן הגדול שלי הוא כזה. וגם מעבר רק לנדל"ן ולבניינים, אני חושבת להשפיע על אנשים במובן הזה של
אנרגיות טובות, ושל תפיסת עולם חיובית, ושל לצאת מחוזקים, אני מרגישה שזה מאוד מאוד מגיע ביחד, גם בתחום שלנו, הרבה פעמים אתה צריך לתת הרבה כוחות למוכרים שלך ולקונים שלך, וכאילו להיות המקום המחזק, אני מאוד מאוד אוהבת את זה. מצוין. אז אם אנחנו מדברים על מקום שמחזק, אז יש הרבה סוכנים שרק בהתחלת הדרך שלהם, ומה את יכולה לתת להם, איזה טיפים או משהו, צעדה לדרך? אני חושבת שבעיקר להיות בקור רוח, כאילו לא להתרגש מכלום. Keep cool, כן. לתת עבודה, גם אם לא רואים תוצאות, זה קשה, אני יודעת כמה זה קשה, אבל אם אתה באמת מאמין שבנדל"ן אתה יכול להביא את השליחות שלך ולייצר מזה כסף, ולעזור לאנשים להרוויח כסף, שזה הדבר שאני הכי אוהבת, כשאני מלווה לקוחות שקונים את הדירה הראשונה שלהם, יש לי שמחה, דווקא דירה ראשונה, כי הם כאילו עושים את הצעד הגדול לעבר העולם הזה, זה ממש משמח אותי ברמה האישית. דרך אגב, יש לי זוג לקוחות שליוויתי, שהם היו עולים חדשים, הם 4 שנים בארץ בערך, והאישה אמרה לי, אני רוצה... בצפת? לא, מארגנטינה, והיא אמרה לי, אני רוצה לקנות דירה. וזה היה נראה לה כמו חלום רחוק שהיא לא תוכל להגשים. ואני האמנתי בהם, וליוויתי אותם, ואחרי חודשיים הם קנו דירה ראשונה, וכל החיים שלהם השתנו. היא החליפה מקום עבודה למשהו יותר טוב. כאילו, אתה ממש מבין איך אתה משפיע על חיים שלמים של בן אדם, בעקבות צעד כזה שהוא עושה. זה היה להם צעד מאוד גדול ומאוד מפחיד, והיום החיים שלהם השתנו כל כך לטובה, ממש קצת זמן אחרי, ובשבילי זה הסיפוק הכי גדול. אני אוהבת שאנשים מרוויחים כסף. יש לי מזה איזושהי שמחה מאוד גדולה. אני לא יודעת, אבל אולי זה קשור לילדות שלי, שכאילו אבא שלי פשט רגל כשהייתי ילדה, ובתור ילדה תמיד דאגתי אם לא יהיה. ממש, לא הייתי מבקשת ממנו כמה שקלים, כי לא רציתי שהוא יתבייש שאין לו וירגיש לו נוח מולי, כי אני כאילו הייתי מאוד רגישה לתחושה שלו כאבא, אז ממש הייתי ככה, כי תמיד היה לי איזשהו ערך ורגישות לכסף, מאוד מאוד חזק, ואני יכול להיות שבמקום הזה, אני מאוד מאוד שמחה לראות אנשים שמצליחים, אפילו ברמה שמתווך אחר עושה עסקה במשרד, וזה ממש משמח אותי, אומרים לי, מה יש לך מזה? כאילו, את לא הרווחת, לא את היית בעסקה, אבל משהו בי מאוד מאוד שמח שמישהו מצליח, זה ממש עושה לי טוב. אז אני מאוד מתחברת לזה בעולם הזה. וזה באמת מן הסתם נותן לך את הדרייב, זה לא, כסף זה חשוב, אבל הדברים האלו, זה עושה את כל החיים. כן, זה האיכות חיים שלהם, זה מה שאני מתכוונת. אני אומרת, הרבה אנשים רואים בכסף משהו שהוא שטחי. הוא לא שטחי, הוא כלי להשיג איכות חיים, ולהיות בשליחות שלך ובייעוד שלך, ולהשפיע על הילדים שלך ולעזור להם, כאילו, כהורים בטח אנחנו יכולים להבין את זה. אנחנו צריכים את הכסף למטרות מאוד חשובות. אז את אישה שמאמינה, נכון? דתייה. אז האם יש איזה קונפליקט או איזה סתירה בין העולמות של צריך להיות בביטחון מהקדוש ברוך הוא, מצד השני להעביר כסף? איך את מסתדרת עם שתי העולמות האלו? האם את חושבת אם את עובדת יותר, תקבלי יותר, או לא משנה מה שאני עושה, אני ארוויח אותו דבר? תראה, אני חושבת שאמונה לא קשור להשתדלות שאנחנו צריכים לעשות. אמונה זה דרך חיים. כן. זה בחירה לראות את העולם בצורה מסוימת. זה לא אומר שלא צריך לעבוד. לא יודעת, ככה אני תופסת את זה. אני חושבת שזה לא קשור אחד לשני. אמונה זה סוג של מיינדסט מסוים, אוקיי? כן. כאילו, זה שאני במיינדסט חיובי לא אומר שאני יכולה עכשיו לשבת ולהגיד הכל יקרה לטובה. אני יכולה לעשות את זה, אבל בפועל לא יהיו תוצאות, וחשוב שיהיו תוצאות. ואנחנו צריכים להשתדל בשבילם. אגב, וגם ביהדות יש את המושג של השתדלות. זה מאוד מאוד חשוב, אז אני לא רואה בזה סתירה, להפך. אני כן יכולה להגיד שבנקודות של אני יחסית הכל מה שאתה יכול, ומשהו לא בשליטה שלך, זה עוזר לך לקבל את הדברים יותר בקלות, יותר באנרגיה חיובית, פחות להיכנס לדאון, כי אתה כאילו, אתה אומר, אוקיי, לא שלי. בדיוק שבוע שעבר עשיתי פולאפ לאיזה לקוח, מוכר דירה, ואז אמרתי לו, הוא אמר לי, מישהו אחר גייס אותי. אמרתי לו, אוקיי, כאילו, הוא אמר לי, לא נעים לי להגיד לך, אמרתי לו, למה לא? מה ששלי, שלי, זה מה שאני מאמינה. אז אמר לי, נאווה, תסבירי לי את המשפט הזה, מה אתם כל הזמן אומרים הדתיים, מה ששלי, שלי? אמרתי לו, האמת האמיתית היא, אם אנחנו מסתכלים על זה, שכנראה לא עשיתי איתך עבודה מספיק טובה, כי אם הייתי עושה איתך עבודה יותר טובה, הייתי מגייסת אותך. אבל אחרי מעשה, אני אומרת, מה ששלי, שלי, זה אומר, בזמן מעשה אנחנו צריכים להשתדל. אחרי מעשה אנחנו צריכים להגיד, הכל מלמעלה, לא להתחיל... לא לעשות יותר מדי. אבל צריך לעשות מספיק. יש את הגבול הזה.
איפה מספיק ואיפה זה יותר מדי, אוקיי? נראה לי אני לא דוגמה טובה לזה, כי אני מושכת את הגבולות. בסדר. תמיד זה קונפליקט, זה לא פשוט לדעת בדיוק איפה לעצור ולהגיד, אוקיי, מעבר לזה, זה מן השמיים, זהו, אבל צריך לדעת איפה, אני חושב הגבול הוא קשור גם יש משפחה, יש כל דבר, יש חשבון למשהו אחר, זאת אומרת, אם את נותנת יותר מדי שעות, אז יש הפסד בצד השני של איכות המשפחה וכל זה, אז צריך הכל בפרופורציות, ויש לך הרבה דברים שאת עושה ככה. כן, למרות שאני יכולה להגיד שכל מי שמכיר אותי, חברות שלי אומרות לי תמיד, כאילו ברשתות רואים אותי עובדת, כי אני לא מראה את הילדים שלי ברשתות החברתיות, כי אני חושבת שזה לא טוב לילדים, אני אישית לא בעד, ואני כל היום שלי, כל הסדר יום, סביב הילדים, שאת הזמן שלהם אני איתם. כאילו זה ממש חשוב לי. אין מצב שבגלל שיש לי פגישה, אז הם, לא. יש את הזמן שהם מסיימים את הגנת שהם הולכים לישון, ארוחת ערב, משחקים, להרדים אותם, אני עושה את זה. הפגישות יחכו לאחרי שהם הולכים לישון. לפני ואחרי, הזמן שלהם מבחינתי קדוש. כי אני כאימא, לא יודעת, אני מרגישה שזה הדבר הכי חשוב בעולם, הילדים. אנחנו עובדים בשבילם, זה נכון, אבל צריך לדעת לנהל את כל הזמן שזה לא יפגע בהם. היום אני יכולה להגיד לך שזה לא פוגע בהם בכלל. הם לא מרגישים את זה. הם בגן, ובלילה כשמשנים יש בייביסיטר, הם דווקא אוהבים את זה. אני יכול להגיד שפגשתי הרבה חד-הורים, ואין להם כוח הכנסה אחרת, והכל עליהם, אבל יש איזה פגיעה במשפחה, בזה, ועוד צריך בייביסיטר כל הזמן, או מישהו אחר מטפל בילדים, וזה חשוב שמה שאת אמרת, שזה צריך להיות הסדר עדיפויות. המשפחה קודם כל, ילדים קודם הכל, אחר כך זה עבודה. מאוד מסכים לזה. אני רוצה לסיים קצת על העניין הזה, מה שהדגשת קצת על זה, לגבי למשל פייסבוק, אינסטגרם וטיק טוק, האם זה מקום לשדר את כל החיים שלכם או לא. אני אישי לא שם את החיים שלי, של המשפחה שלי שמה, אני לא חושב שזה המקום, זה לא צריך להיות הבמה של, אני לא השחקן של, אבל כן אני מכניס דברים שקשורים לציונות, או דברים שקשורים לנדל"ן, בטח כל הדברים האלו. אז איפה הגבול? האם את חושבת שכן נכון להכניס משהו פרסונלי בתוך הרשת הזה, או זה, מה דעתך על כל זה? תראה, אני יכולה להגיד שכל אחד צריך לעשות מה שהוא מאמין. מה שאני אישית עושה, אני נטו מקצועית. עכשיו, מה זה אומר נטו מקצועית? אני גם פותחת מצלמה ומדברת, אז אנשים מכירים את נאווה באופן כאילו אישי, מזהים את האנרגיות שלי, רואים מה אני חושבת, בדיוק, אבל כל הזמן כאילו בהקשר מקצועי, כי אני אישית לא רוצה לשים את הילדים, אני לא מאמינה בזה, גם לא סתם את עצמי, כאילו אני ממש סביב זה, אבל כן, אנשים מרגישים שיש להם חיבור אישי איתי, ולמה? כי אני כן מעלה סרטונים שאני מדברת, אני לא כאילו מעלה רק פוסטים של נמכר או של דירות למחירה, כי אז כאילו יש איזשהו ריחוק, אוקיי? וברשתות החברתיות, את רוצה שאנשים יוכלו לפנות אליי, לשאול אותי שאלות, בדיוק, מתי הם מרגישים? לא רק מקצועי, אבל מי זאת נאווה? אוקיי, אישי. אנשים קונים ממך בגלל מי שאתה כבן אדם. כן. וזה מאוד חשוב, להביא את הבן אדם שאתה על הרשתות החברתיות. להביא את החיים האישיים שלך, שכל אחד יעשה מה שהוא חושב, אני אישית לא עושה את זה, אבל הרעיון הוא להביא את מי שאתה. אנשים רוצים לדעת עם מי הם עובדים. אוקיי? הרבה מתווכים דרך אגב, לא דווקא מאירימקס, שולחים לי כל מיני התייעצויות, כי הם רואים אותי מתווכת, הם מרגישים שאפשר לפנות אליי, ובשבילי זה חשוב, כי אם אתה נותן כלים, או עזרה למישהו שרוצה למכור דירה, או איזשהו ידע, זה טוב. זאת אומרת, צריך לקחת את הכלי הזה ולהשפיע בו לטובה. זה מה שאני מאמינה. מסכים מאוד. אז בסיכום, קודם כל אני רוצה להודות לך שבאת לפה מנתניה, דרך מודיעין, היה מאוד כיף. אפילו יש לי רשימה של שאלות, אפילו לא הגעתי לרובם, אז זה בסדר, בגלל שיש דברים חשובים שאנחנו שידרנו היום. קודם כל, אני רוצה הנה, זה הבמה שלך עכשיו. בואו נדבר על אנשים, למה לעבוד איתך, אוקיי? מה מבדיל אותך מכולם? אני חושבת שיש הרבה סיבות. אני חושבת, דרך אגב, שכל בן אדם, כבן אדם הוא מיוחד. זאת אומרת, אין מישהו כמו מישהו אחר, אוקיי?
ואני חושבת שמה שמייחד אותי, זה אין ספק שהאנרגיה שלי, הניסיון חיים שצברתי בטווח זמן קצר, והוא נתן לי דרייב, אני מאוד חרוצה, אני מאוד פעילה. יש לי יכולת יחסי אנוש מאוד מאוד גבוהה, זה אחד הדברים שמאוד מאוד חשובים לי במקצוע הזה. זה מאוד מאוד חשוב בעיניי, זה, אתה יודע, לא לאבד את עצמך. להיות בן אדם, דבר ראשון, זה הכי חשוב. לפני הכל, לפני כסף, לפני עסקה שנפלה, אתה צריך להיות בן אדם, אתה צריך תמיד, מה שמוביל אותי כשאני פוגשת את הלקוחות שלי, אני שמה את עצמי כאילו אני הלקוח. איך אני הייתי רוצה לקבל שירות, וזה השירות שאני נותנת. וזה משהו שאני מאוד מאוד שמחה עליו, ואני יכולה להגיד שברוך השם עד היום, כל הלקוחות שעבדו איתי, מאוד מרוצים. דרך אגב, גם אלה שלא מכרנו להם, מצאו בתחושה טובה, וזה מה שחשוב לי. השם שלנו הוא לפני הכל, וההתנהגות שלנו, וזה באמת העיקר בחיים. אתה יודע, ללכת שמאלה ימינה, אני לא מאמינה בזה. אני כמו סרגל. אבל זה למדתי מסבא שלי דרך אגב. יפה. סבא שלי הוא בן אדם, הוא ההשראה שלי כבן אדם ערכי, הוא... אין אצלו... כן. יופי, אז הנה, מי שצריך איזה עזרה בנדל"ן, גם למכור, גם לקנות, גם השכרות, לא משנה, הכל מכל, נאווה זאת הכתובת מרימקס בנתניה, והיה מאוד כיף לי לראיין אותך ולשמוע כמה רעיונות ממך, ומקווה שקיבלתם משהו, איזה ערך מהפודקאסט הזה. אז זה הזמן להגיד שלום מירושלים, עד פעם הבאה, להתראות.